hear me whine about nothing and everything all at once. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. And am I just paranoid? Am I just stuck? I went to a shrink to analyze my dreams. She said it's like a sex act bringing me. עומד בשניות! כולם בחטא, כולם בחטא! חטא! מה להקשב? שישה נוכחים, סמד. בורי ודני בקור. צעירים ותמימים לנו
ראשי ידוע באיש פיוטו, מכירים זאת שהוא חוטף, אבל הוא מספיק, הוא נמוך מאוד, לא תמיד מרגיש פה. צ'ילבן, צ'ילבן חסון, אתם יכולים לראות על החזה שלו, החזה אומר הכל, עבור לחתול. זהו פאול גרוס, חתול במוצאו, רומני בתפקודו, תנוחה ידועה ומוכרת. בוא תעלה לו את השערות, תראה איזה יופי מסתבר. בן אדם שלפני שירותו הצבאי שימש כנערת גומי בקרקס הונגרי נודד. דני לוי, מה יש לומר שאין מה להגיד? דני לוי, בן אדם שבר שיאים, הבן אדם הצליח להירדם ראשון בכל מצב, כרגע, ולקום אחרון כמובן. אין לו מתחרים בשטח, כפי שאתם רואים הוא מקיים את זה בכל פינה שהוא מגיע אליה. הברגילה, הממב, או הברג'יל, רופר ברגיל, מפקד הצוות האמיתי שלנו, בשטח. האיש חי בעולמות משלו, מה שלא מפריע לו את הפקד כעולמות פיקודית. מפעל תפקידים חסויים שהוא עובד עליהם. אנחנו לא נוכל לפרסם את שמו המלא, אבל כינויו אברג'יל ושירותי הביטחון הכלליים של מדינת ישראל ידוע לפי כל. גלעד, מברך ברגע זה, מקדש על המסע. מסתובב תמיד עם כיסוי ראש עגול ומוזר. כולם ביום חול. כמובן ששכחנו לרשום מעל המסך שהסרטון מוזר ביום חול. בן אדם מקיים סדרות סימנים, תמיות, תמיות, תמיות בתורה. דבר. בטח אתם שואלים את עצמכם מי זה הבן אדם המכוער הזה. זהו. שימשי. זהו שימשי. אחת המשקפיים הפרסי. פרוק, פיגול. טוב, זה הספסל הצהוב, עקב הג'יפה שלהם חלו וצהבת. אם אתם רוצים לראות את הצהוב, בבקשה. טוב, אנחנו שבוגים לאללה, הולכים לעשות כל המסע עם המאגים. כפי שאתם רואים, שניהם יעשו איתנו 100 מטר קשים ביותר במסע, 100 מטר האחרונים, הם גם לא יעזרו לנו כבר. זהו, אייל. אייל הוא ילד קטן ושחור. אמא של אייל, שחקה אותו להביא לחם. והליקמה שלנו, והליקמה שלנו, בחמור. למה את יושבת שם בדרך? יש לו כאב שקוראים לו פופו, הוא נורא אוהב אותו. מי שאלתי יש לאשכנזי? פופו! אתה יודע לי? קוראים לו בובו. בובו. אותו אדם מתלונן. ויש לו אח טייס! אח לו בטייס. אשכנזי הוא עוקב את אחד בצלם על אחד טייס. איזה משפחה. שלום. מקסום אורי, צמד חמד. השחור והשמן. שירי.